שלום, מה נשמע? היום אנחנו נראה לכם כתובת של שרת במיינקראפט. כשאתם נכנסים לשרת, אתם לא שרת רגיל בשחקן יחיד, אלא ברב משתתפים. נו, קיצור, הבנתם אותי. לגרסה 152, לא לגרסה אחרת, אף אחרת. הנה, עכשיו אני אתן לכם את הגרסה. בסרטון שעבר מצטער על המסך השחור. הנה, תעתיקו. טוב, הם יוכלו לשים על פאוז. הנה, רואים? העתקתם. טוב, שנייה, אני עוצר. וחזרתי. אז כפי שאתם רואים, הנה השרת. עובד לי קצת בלאגים בגלל התוכנה, לא יודע למה, אני אבדוק. יש כאן לכם פאול PvP שבתים אתם בונים, יש לכם PvP, פלוט, שופ שזה חנות, בית כלא, סקאי PvP. אם אתם לא יודעים מה זה, זה פרקור ו-PvP ביחד. יש לכם סקייוורס סרבר 1 ו-2 שזה יש לכם פרקור, אתם קופצים למים בהתחלה, אז יש לכם פרקור וזה משגר אתכם או לקקטוסים או לצמר או לפטריות